היעדר האסטרטגיה. בבקשה. אבל ברשותך אני רוצה לצרף אלינו באולפן בירושלים קודם כל שלום לרות וסרמן לנדה שמצטרפת אלינו לשעבר סגנית שגריר ישראל במצרים ודוקטור עידו זלקוביץ שיושב איתנו כאן מתחילת המשדר מומחה לחברה ופוליטיקה פלסטינית באוניברסיטת חיפה. אתה יודע אחרי שאני שומע את הדברים של האורחים שדיברו עד עכשיו עושה רושם שלפלסטינים יש פוליטיקה הרבה יותר נכונה ומוצלחת מאשר לנו. למה? כי הם מוכנים להקריב את בני עמם ואנחנו לא? לפני שאנחנו מדברים על ההיבטים התרבותיים, מי מוכן להקריב את בני עמו, באיזה קונטקסט ומדוע, בואו שנייה ננסה להבין מה קורה עכשיו בקהיר. בואו נסתכל על הרכב המשלחות ואיך מנהלים מסע ומתן. כבר אין. כן, ומה שהיה. ואני חוזר לליאור ולהיבט האסטרטגי שהוא העלה כאן והוא מאוד מאוד חשוב. אם אתה מסתכל על המשלחת הפלסטינית, היא הייתה מורכבת מאנשים, פוליטיקאים, ממדינאים, אנשים עם ניסיון פוליטי רחב, שעברו כמעט כל תרגיל וכל שלב בסכסוך הישראלי ערבי, אנשים כמו עזם אל-אחמד, אנשים שידעו גם מצוקות בתוך רצועת עזה, ומי ניצב מולם? מי? אנשי מערכת הביטחון הישראלית, הם באים לנהל מסע ומתן. אתה לא ציפית שראש הממשלה נתניהו יושב שם ולא שר הביטחון יעלון? אני מצפה שמסע ומתן מדיני ינוהל על ידי מדינאים, לא רק על ידי... אני אסביר למה אני מתכוון, לא רק על ידי אנשי מערכת ביטחון. כשאתה מנהל מסע ומתן מול אנשים פוליטיים, אתה לא יכול לדבר איתם בגישה הידועה של מערכת הביטחון, אלא התנאים, פקודות עבורת, הם עלו אחרים. וזו אחת הסיבות שאנחנו לא מצליחים באמת להגיע לאותן הבנות מול חמאס. אנחנו מנסים להכתיב להם. תמונת המצב, כפי שחמאס רואה אותה, היא שכרגע היא נמצאת על הרגליים האחוריות שלה, וזו תמונת הניצחון. חמאס לאורך כל הדרך יוזמת. במדינאות יש כלל אחד, פשוט, תיזום, תכתיב את המציאות, תיצור את כללי המשחק, אל תיגרר. ולצערי זה מה שקורה מהיום הראשון של המבצע עד עכשיו. כן, אני אגיד לך למה, כי ביושר רב ישראל לא רצתה להיגרר למלחמה הזאת. ועובדה שאחרי שבוע הקבינט החליט שיתכנס בשבע בבוקר ביום שלישי, החליט שבתשע הפסקת אש עוד לפני שנכנסו פנימה. וברגע שנכנסנו כבר פנימה, שוב אנחנו נתקלים באותה תמונה של היעדר תמונת מצב אסטרטגית רחבה יותר. חיסלו את המנהרות, אתה יודע, אני לא רוצה לקחת חלילה את מקומו של סגן השר אקוניס, אבל מנסים לשאול, אפילו גם לא, היד שלו, עודד. את חברי הכנסת עודד והשרים. המנהרות זה היה יד שהוכתב תוך כדי תנועה. תוך כדי תנועה. אם מנתח מתחיל ניתוח קטן ופתאום מגלה שיש אסון הרבה יותר גדול, הוא חייב לנתח גם אותו. הבעיה של רצועת עזה היא קודם כל בעיה מדינית, אזורית, לפני שזו בעיה ביטחונית. כשאתה מנהל מערכה מול ארגון טרור כמו חמאס, אתה צריך לנסות להבין איך הרצועה תיראה ביום של אחרי. של אחרי מה? של אחרי המערכה. ופה מגיעות האופציות. או שאתה נכנס, ממוטט את שלטון חמאס, מכריז, או היא מלחמה ארוכת טווח, ומציב לה יעדים ומשיג אותם, או שאתה אומר, זהו מערך קצר של לחימה, זהו מבצע מוגבל, שמטרתו רק פגיעה ביעדים אסטרטגיים, אבל תאמר מה אתה רוצה. לכן אנחנו רואים כאן את הבלבול הזה שהציבור הישראלי שרוי בו, ואנחנו רואים... וחמאס מנצל את, לחלוטין, את מה שאתה מגדיר כבלבול? לחלוטין. חמאס מנצלת את העובדה שיש חוסר הבנה בציבור הישראלי לאן פנינו מועדות, ואתה רואה את זה לאורך כל הדרך בניהול מסע ומתן. ואחד הדברים שחמאס הבינה, או אחת התובנות של המתי אומר, זה שניתן להשיג שיפור עמדות במסע ומתן הזה כאשר ישראל נמצאת תחת אש, כי ישראל הציבה לעצמה את העמדות, וזו אחת הסיבות. ולכן המסקנה מדבריך שאסור לחזור, שוב, אתה מומחה בעיקר לזירה הפלסטינית ולפוליטיקה הפלסטינית, אבל המסקנה שישראל לא צריכה בכלל לחזור לשיחות. זאת אומרת, לבוא ולהגיד לחמאס, זהו, אין יותר. אין קהיר, אין שיחות. ואחרי זה אני אתייחס לזה גם איתך רות. ישראל צריכה קודם כל להציב לעצמה יעד אסטרטגי ברור לאן היא חותרת, לפני שהיא מחליטה אם יש שיחות או אין שיחות. שיחות חייבות להיות. אתה חייב להגיע להסדרה. כן. אבל השאלה עוד פעם, אם אתה הולך למהלך רחב יותר של הסדרה אזורית, בו אתה מנצל את העובדה שכרגע בין ישראל ובין מצרים יש כרגע שותפות גורל ואינטרסים שנמצאים במרכז השולחן. שזה אגב רווח גדול לישראל. אם אתה מנסה להכניס, בדיוק, ואתה מנסה להכניס ממנו לא רק את מצרים, את ערב הסעודית. כן. ערב הסעודית גם כן מתייצבת כאן כתף אל כתף ביחד עם ישראל ומצרים, וצריך להבין את המשקל של ערב הסעודית. זו מדינה שמייצגת למעשה את הזרם האסלאמי החנבלי, אחד היותר קיצוני. אם היא נכנסת לתהליך מדיני מול ישראל,
היא למעשה פותרת באיזשהו מובן מכשולים רבים שיש בהידברות בין ישראל למדינות ערב. אבל ישראל לא יכולה כרגע, כשהתותחים רועמים, לבוא ולהגיד, בואו נדבר על יוזמת שלום, ובואו נדבר, כרגע. ישראל צריכה... אפשר להתווכח אם כן או לא. בואו נוציא בכלל את המילה שלום כרגע מהלקסיקון. יוזמה מדינית. כן, בואו נדבר על יוזמה מדינית ולא על יוזמת שלום. כי שלום זה סט אוף מיינד, נכון. זה לומר, כרגע אנחנו רוצים להגיע לתמונת מצב שתאפשר שקט ארוך טווח, בין אם הוא 15-20 שנה, אבל כדי להגיע למימוש הרגע הזה, אנחנו חייבים להכניס פנימה עוד גורמים אזוריים, לרתום פנימה את ערב הסעודית, לרתום פנימה את מצרים, לרתום פנימה את ירדן, לנסות להביא את הרשות הפלסטינית גם כן לתוך התמונה, כי רק המארג הזה של מדינות ערביות שיקחו חלק בשיקום הרצועה, יכול להפעיל לחץ על חמאס ולגרום לה לוותר על מטרות שכרגע היא לא מוכנה להוריד. חמאס יוותר למישהו? אני מניח שבתנאים מסוימים כן. למי? לערב הסעודית? תסתכל עליו. הסעודית יושב במצרים, בקהיר, צפצף עליהם ולא נסוג מילימטר. יש אבל גם ריאל פוליטיק. חמאס תהיה מוכנה להסתפק בהישגים מסוימים מוגבלים. חמאס לא תסכים להתפרז מנשקה. הנשק אנחנו צריכים להבין. זה ירד מהשולחן. נכון. ולקח זמן עד שהבינו את זה אצלנו. כי הנשק, הג'יהאד, המלחמת הקודש, הסמלים האלה הם חלק מתפיסת העולם של התנועה. חמאס חייבת לספק לאוכלוסייה שלה, אני לא מדבר על כל הרצועה, לאוכלוסייה שלה תמונת מצב של הסערת המצור ושל שיפור תנאי החיים. אנחנו מדברים כרגע על מציאות שיש בה 500 אלף פליטים פנימיים. יותר מ-10,000 בתים שהושמדו בצורה טוטלית. אנשי הרצועה חיים בלי חשמל ובלי מים. רגע, אני אמשיך מכאן בדיוק את המשפט שלך. ולכן חמאס אמור היה להימנע, כי יש 500 אלף איש וכן הלאה כל מה שאמרת, ואמור היה צריך לזחול כדי להגיע להסכם, והיה צריך להיות מאושר שיש שקט, והיה צריך להיות מאושר שיש תוכנית שיקום, והוא עושה בדיוק ההפך. ברציונל מערבי. כן, אני פשוט ממשיך את המשפט שלך. ברציונל מערבי, כולנו חלמנו שזו תהיה התמונה. כן. אבל חמאס אנחנו צריכים להבין שוב פעם בקונטקסט רחב יותר. כרגע רצועת עזה זה המקום האחרון במזרח התיכון חוץ מתוניס, שבה למעשה יש שלטון של האחים המוסלמים. חמאס נושאת הכתפה למעשה שליחות רחבה יותר. היא לא תיכנע והיא לא תאפשר את העברת המקל לאבו מאזן או לכל גורם אחר, מבלי שיהיה איזשהו מנגנון של הסדרה מדינית אזורית. אנחנו רואים אזעקת צבע אדום ביד מרדכי ונתיב העשרה, כן. ולכן חמאס לא תסכים לעשות את הדברים הללו, אלא בשני תנאים. או שתספוג מכה קשה מבחינה צבאית, וחמאס בנתה איזשהו אתוס שהעזתים מאמינים בו והולכים אחרי האתוס הזה. אבל תסתכל על התמונות על המסך, תראה איזה מכה, תסתכל מה רץ על המסך, והיו דברים יותר גרועים מזה. זה כלום. ובגלל האסימטריות של הסכסוך, כן. בגלל האסימטריות, חמאס לא אומרת אני יכולה לכבוש את ישראל, היא רחוקה משם. ברור. בגלל האסימטריות היא אומרת, כל עוד אני ניצבת על הרגליים האחוריות בזמן שאני מתמודד עם עוצמת האש הישראלית, אני משיגה ניצחון צבאי, והניצחון הצבאי הזה, היא אומרת לתושבי עזה, בסופו שלו מתורגם להישג מדיני, כאשר המסור יוצר, והמסור יוצר אך ורק בזכות ההתנגדות. מדוע? כי זה הנרטיב שחמאס בנתה. כן. ישראל מבינה לשיטתה אך ורק את שפת הכוח, ולכן ללא הכרעה צבאית ברורה, אנחנו לא נגיע לשם. חמאס בנתה אתוס, זו נקודה מאוד מאוד חשובה, שישראל מוכנה ורק להתמודד איתה מהאוויר. גם בחודש האחרון, אתה לא ראית את המהלך הקרקעי הרחב, וחמאס אומרת לאנשיה ולאנשי עזה, הנה, בזכות העמידה שלכם, ישראל לא נכנסה פנימה, היא מפחדת מאיתן. ישראל לא מפחדת, ישראל לא רוצה שיהיו עוד איקס הלוויות. זה השיח, זה השיח של חמאס. בעיניי זה אחד הערכים המוסרים העליונים של הקיום שלנו כאן. ויש כאן התנגשות בין תרבויות, נכון, שוב, זה מגיע לאותה נקודה. רות וסרמן לנדה, לשעבר סגנית שגריר ישראל במצרים. מצרים, בתוך כל המערכה הזאת, לא הצליחה לכפות את רצונה לחמאס. א', לדעתי, יש טעם בכלל לנסות לחדש את השיחות, יש עם מי? שני דברים, עודד, ברשותך. קודם כל, אני לא יכולה שלא להתייחס לדברים שנאמרו פה, מילים כדורבנות בעיניי. מדובר פה על איזושהי יוזמת שלום, אזורית וכו'. המילים, כמו שנאמר פה, שלום, אוטופיה, אהבה. דוקטור עידו זלקוביץ', נזכיר. כן. דוקטור עידו זלקוביץ', שלום, אהבה, בדיוק כמו שאמרת. זלקוביץ', סליחה, כן. אוטופיה. לא, אתה אמרת את השם דווקא נכון, בדרך כלל מותר.